אספר לכם סיפור על ספינת החברות שנקלעה בלב ים לסערה. ושני חברים על סיפונה. הם הצליחו להינצל, וחסרי עונים היו, ודבר אחד להתפלל נותר להם לעשות. ברכות וכוונות טובות הן לא רק הפירות של תפילות, ברכות וכוונות טובות הן לא רק הפירות של תפילותינו, הן גם פירותם של המתפללים עבורנו, וזה שמן ספינת החברות. בין שני החברים נוצרה הסכמה, בדבקות החלו בתפילה אחר תפילה. שניהם ביקשו מזון ואהבה, אך רק אחד מהם לכך זכה. ברכות וכוונות טובות הן לא רק הפירות של תפילותינו, הן גם פירותם של המתפללים עבורנו, וזה שמן ספינת החברות. מדוע השארת את חברך מאחור? נשמע זעקה ממרומים התזכור. בקשה אחת קטנה התבקשת, שתפילות הזכות יתממשו ויצאו יחדיו לאור. ברכות וכוונות טובות הן לא רק הפירות של תפילות, הן גם פירותם של המתפללים עבורנו, וזה שמן ספינת החברות. ברכות וכוונות טובות הן לא רק הפירות של תפילותינו, הן גם פירותם של המתפללים עבורנו, וזה שמן ספינת החברות. ספינת החברות.